השריפה. יש בה משהו. היא כל כך מרשימה, שלמה, כל כך יפה. זה כוח. כל היופי הזה נמצא בידיים שלך. איתך יחיה ואיתך ימות. רגע אחד אתה עומד במקום עם צינור דלק ענק ביד בחושך מוחלט, ואז גפרור עלוב, ניצוץ קטנטן. ואיזה ניצחון. פתאום יש תשובה, יש איך להוציא את הזבל. התחלה חדשה, מבראשית. מן האש באנו, ואל האש נשוב, חיים ומוות ביד הלהבה. ועד אז אני חי, קם בבוקר, הולך לעבודה, מחלק לעולם את היופי החם של האש. אני חופשי, ולהכל יש תשובה. הכל צלול כמו עשן. דלק. בעצם זה סוג של בושם. השעה 8:00. מונטג, קלפים! נו, אתה בא, חסר לנו אחד. מונטג! כן או לא? זה כזה דפוק. אתה כזה דפוק! נו, אתה בא או מה? מה נראה לך שאתה עושה? מקשיב. למה? הקול הזה. שכחת מה השעה? לא, נו. הוא שומע קולות. הוא לא באמת. מה? נו מונטג, זאת הקלטה? סתם הקלטה מחורבנת. כן, אבל זה בטח קול של מישהו שמת לפני איזה 30 שנה. אתה קולט? יש משחק! מונטג, שב! הולדן, תחלק. כן, המפקד, מוכן ומזומן. הטמפרטורה 44 מעלות פרנהייט. התחזית צפי לסופת גשמים. זה כזה דפוק. אף פעם לא שמתי לב לקול הזה. כל השנים האלה. אני לא חשבתי על זה בכלל. אלוהים. המפקד! מונטג! שחק כבר. אתה מלחיץ את כולם. כל כך הרבה דברים שלא שמנו לב אליהם. שאנחנו יודעים, אבל בעצם לא יודעים. כמו מה? רואה? כבר נגמר לך הדלק. מונטג, אני יודע רק דבר אחד. אש. אפשר כבר לשחק? אזעקה! ספרים אסורים. הכתובת רוקוויל 32. הטרוריסט מרטין ג'ונסון. קדימה מונטג. גם הקול הזה. כן! הקול הזה דפוק. היה ואיננו 30 שנה בלה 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 בלה. אבל מה שהוא אומר קורה עכשיו. קדימה מונטג. בוא נלך להעניק להם מתנה.
אני יודעת מי אתה. אפילו בעיניים עצומות אני יודעת. דלק. אתה גיא מונטג, הכבאי, שמציץ שריפות ושורף ספרים. אני מפריע? תגידי מיד אם אני מפריע, הוא אמר כשנכנס מבעד לדלת. ואני תכף מסתלק. אתה לא סתם מפריע, ישבתי. אתה מטלטל את כל קיומי. ברוך הבא. קלריס. אין לך מים בבית? ניסית פעם? למה לי? לגשם יש טעם אחר. סמוך עליי. נו? אני מרגיש מטומטם. אם אף פעם לא תרגיש מטומטם, אף פעם לא תרגיש טוב. למה אני עושה את זה? כי אתה יודע שאני צודקת. נו? מה, אתה מפחד לטבוע? זה לא קסום? זה מים! לא, לא, יש לזה טעם של יין. יין! מאיפה לך מה הטעם של יין? אני לא יודעת, ככה אני מדמיינת. קלריס! בסופה הבאה אני אבוא אליך הביתה ואני אשאל את אמא שלך אם אתה יכול לצאת החוצה לשחק. אשתי לא... לא, היא כל היום בבית. גם את צריכה להיות בבית. אסור להיות בחוץ אחרי 6 בערב. אבל זה לא רק אני, אתה כבר שבוע חוזר בלילה הביתה. באמת? מה, לא שמת לב? אני... אתה ידעת שפעם בבתים היו מרפסות? כן, הסירו אותם כי זה היה מסוכן. לא. פשוט פעם אנשים היו יושבים במרפסת ומדברים. זה היה מסוכן. טוב, תיכנסי הביתה, שלא תחטפי צינון ותמותי לי פתאום. הלוואי וזה היה כזה פשוט. לא, אני חושבת שיום אחד אני פשוט אעלם ואני לא אחזור. למה שתאמרי דבר כזה? כמה זמן אתה כבאי? 10 שנים. ואתה אף פעם לא קורא את הספרים שאתה שורף? זה לא חוקי. כן, אבל אתה עושה את זה? זה החוק, לא משנה מה שורפים. יום שני שורפים דיקנס, יום שלישי טולסטוי, יום רביעי ברונטה, יום חמישי פוקנר. שורפים הכל ב-451 מעלות פרנהייט. אתה נשמע ממש מרוצה מזה. זאת העבודה. אני רואה. קלריס! זה הבית שלי. מה זה? מה? כל האורות שלכם דלוקים. כן, זה כי אין לנו בבית קירות טלוויזיה. אנחנו יושבים לנו באור מוחלט, סבא שלי ואני. יושבים ומדברים. אתה מכיר את סבא שלי? הפילוסוף, סייר פאבר? יושבים ומדברים. על מה אתם מדברים? מילים, מילים, מילים. תגיד, אתה מאושר? מאושר? הבלתי אפשרי הוא אפשרי. לילה טוב.
מילדרד. אני בבית. אם תלכי עכשיו לישון, אחר כך לא תצליחי להירדם. רק 8 בערב. מילדרד. מילי, את זוכרת איך הכרנו? אני ניסיתי להיזכר. לא, סתם. את לא זוכרת? מילי. מילדרד. מילי. מילי? מילי! אלוהים! בית חולים המבורג? בית החולים המבורג! זה גיא מונטג, אני גר בדרך וולדון 46, זאת אשתי. אני חושב שהיא בלעה את כל הכדורים שלה. מר מונטג, אשתך! עדיף שתחכה בחוץ, מר מונטג, נתקן את אשתך צ'יק צ'אק. כן. תביא אותה לפה, סטן. לאט לאט. שים את המסכה שלך, סטן, זה לא סניטרי ככה. אוקיי. שאיבה טובה, שטיפת מחזור הדם, הקיבה, טיפול 10,000. יפה, יפה. בוא תיקח אותה. אולי. בוא נמדוד לה לחץ דם לזאתי. בוא נכניס את זה לפה. כן. מה לחץ דם? אוי, תקין, בסדר, בואי לפה. ילדה טובה, אישה טובה, בואי תשני, נו. אתה רואה מר מונטג, בריאה כמו שור. עד הבוקר בריאה כמו שור, אדוני. רק תחתום כאן. מה? תחתום מר כאן, אדוני. מונטג, תחתום בדבר שהוא עשה עם הראש. עם הראש, כן. פשוט תחתום כאן. יפה. יופי, אתה יכול לתת לה לישון ותגיש לה ארוחת בוקר למיטה. סוף טוב, הכל טוב. מילי! השעה 9:00. אלוהים, אני גובעת! קדימה מונטג, לעבודה! מה לא בסדר איתך? הנה, תאכיל את הפרצוף שלך. מילדרד, את לא שאני כל כך רעבה? אני ממש מורעבת. את לא זוכרת? זוכרת מה? תאכל. התוכנית שלי מתחילה עוד 2 דקות. המופע של מילדרד. היום זאת אני הכוכבת. אפילו התלבשתי במיוחד. יפה, נכון? הם התקשרו אתמול בלילה. מילדרד. הם אמרו לי, זאת את. זה לא אדיר? יש אלפי מילדרדיות בעיר הזאת, הם התקשרו לכולן. זה ממש לא נכון. זה שם ממש נדיר. הם עושים את זה כל יום למישהי אחרת. יום ראשון זאת מרי, יום שני זאת הלן, והם משאירים פאוזות כאלה כדי שאיזה מרי, איזה 10,000 מריות או 40,000 הלניות יאמרו להם איזה שורה והרגישו כאילו הם מדברות עם הטלוויזיה. הנה, זה מתחיל. הגיע הזמן למופע של מילדרד. אתה רואה? זאת אני. מה את מתרגשת? זאת סתם טלוויזיה. הלוואי והיו לנו עוד 2 קירות טלוויזיה, או 3, כמו לשכנים, או אפילו 4 יום אחד. זה לא יהיה אדיר, אנחנו נהיה מוקפים לגמרי. היום מילדרד תתמודד עם הנורא מכל. כל חייה הובילו לרגע הזה. אני הייתי צריכה להתכונן, אני לא ידעתי, מילדרד, ספרי לנו מה קרה, מסכנה שלנו. את תהיי בסדר גמור, אבל מה קרה? נו, תעני. אני... הם מחכים רק לך.
אני... זה נשמע נורא והיום. ומה קרה אז? טוב, אני... תספרי להם מה קרה אתמול בלילה. אתמול בלילה. תספרי להם. אתמול בלילה. כן. בעלי. כן. הוא היה... כן. עם אישה אחרת. מה? מה אתה מתרגש? זאת סתם טלוויזיה, וזה לא הכל. איזו מסכנה. אני חושבת שהוא הולך לעזוב אותי. כן, כן, זאת האמת. הם אדירים. בואי נסיח את דעתך מהבעיה הנוראית הזאת. מחר בלילה, מילדרד, כן. אנחנו הזמנו אורחים. הזמנו את תום וסם ואליס ורוג'ר, אבל רוג'ר לא סובל את סם. את תצטרכי להזמין מישהו אחר. הכל תלוי רק בך, מילדרד. אני... האם זה יהיה רלף או וויליאם? וויליאם. בראבו! יוצא דופן! נהדרת! מילדרד, מילדרד, את כל כך שמימית. השעה 10:00. מבט צידי חזיתי, אחורי, עילי, תחתון, רנטגן, הילוך איתי. מקסים, פשוט מקסים. זהו, בוא נשווה בין הרנטגן לבין הרוצח האמיתי. מונטק, בוא תראה. לדעתי זה שורש הבעיה כאן ברגל האחורית. נעשה עכשיו. יפה יפה. מצוין. מצוין. אתם עדיין בחרא הזה? עדיין בחרא הזה. כמה זמן זה כבר? 8 חודשים. כמעט שנה. נראה לכם שהגרוטה הזאת אי פעם תעבוד. הוא כמעט מוכן לעזוב את המלונה. ואז נשלח אותו לצוד אותך. בלק. נו, מונטג, שניקח אותו לנסיעת מבחן. המפקד. שנכניס לחותם שלו שבב זהות. מפקד. הנה, מרקם, ריח, צבע, צורה, משקל, אורך, רוחב, כל הקריטריונים של איזה אחד בשם ג'ייסון אל בלק! אני סתם צחקתי! תמשיך לצחוק. כלב האימים המקסים שלנו הולך לשנות את כל מערך שריפת הספרים. הוא מסוגל להריח את ריח הספר על אדם ממרחק של אלפי קילומטרים. עכשיו הוא יכיר גם את הריח שלך וגם של עוד 10,000 טרוריסטים. מה אתה אומר? איזה פחד. איך תקראו לטמטום הזה? פשוט הכלב. לא יודע למה. אני ממש מתפתה לקרוא לו בסקרוויל. לא היה פעם ספר כזה? קראת אותו? אני? כן. לא, מה פתאום? מה פתאום? אני זוכר את השם הזה מאחת הפשיטות. יפה. אז זה אומר שהוא מעולם לא היה קיים.
נכון? נכון. נו טוב. מספיק הכלב. מתי הדבר הזה יהיה מוכן לעבוד? מחר? מה? זה הופיע במהדורה של 9. איזה אדיר, מונטג? אתה ואני, אנחנו עוד נהיה מפורסמים. אזעקה! אזעקה! ספרים אסורים! הכתובת גרינל 490. הטרוריסטית האצון אליס. האצון אליס. קדימה. קדימה, מונטג. מוזר, מה? מוזר מאוד. המקרה המוזר של הכלב בשעת לילה. היכנסו? היכנסו? נכנסים. נכנסים. גברת הדסון? לא הייתם אמורים לשאול את זה לפני שפרצתם את הדלת? גברת אליס הדסון. באתם להוציא להורג את הילדים שלי. איזה ילדים? זאת מטאפורה, בלק. מטאפורה, כן. את התליין צריך להוציא להורג. או, תראו, תראו. ז'אן דארק מוכנה לעלות על המוקד. לא ז'אן דארק. סתם אישה קטנה ומפוחדת. אין לך מה לפחד. אנחנו לא ניגע בך, באנו רק בשביל הספרים. רק בשביל הספרים. קדימה, שים אותם בערימה. הנה, ממש כמו להוציא את הזבל. אתה רוצה רשימת מלאי? אין צורך, את רואה? אנחנו מסתדרים. אוסטין, אטווד, אורוול, ג'ויס, דנטה, סוויפט. יפה יפה. שלל יפה. מולייר, רולינג. אליס בארץ הפלאות. יפה יפה. היכונו להצתה. מונטג, עלה אביור. מה? שכחתי את הדלק בחוץ. אולדן, המפקד! לך תביא אותו. המפקד! מונטג! יכול ללוות אותה החוצה? לא. אני לא זזה מכאן. את לא יכולה! מונטג, יש לי תחושה שהאישה פה יותר חזקה מכולנו. קח. אני רוצה לתת לך אותו. אתה מרשה לי? אסור לנו. קח את זה, מונטג. קח את זה! האודיסאה. היכונו להצתה. המפקד! המפקד, המפקד. מה אתה רוצה שאני אעשה? שתוציא אותה בכוח. אני לא זזה מכאן. נחיה ונראה, גברתי. הוצאת לי את המילים מהפה, אדוני. צ'שר קט? התואיל להגיד לי באיזו דרך עליי ללכת מכאן? זה תלוי במידה רבה. לאן את רוצה להגיע? לא כל כך אכפת לי לאן. אם כך, לא משנה באיזה דרך תלכי, אם רק תתמידי בהליכה. היכונו להצתה.
יקומו מהצתה! מה? היא אמרה לך איזה משהו, ואתה ענית לה משהו בתשובה, מה זה היה? סתם. כלום. שום דבר, איזה שטויות אני יודע. לפעמים אני מפתיע את עצמי. בוא נלך. הבית שלה עדיין בוער. הוא עיוור כל הלילה, היא מתה! שכח ממנה. מונטג. הספר. איזה ספר? הספר. זרקת אותו חזרה לאש? כן. יפה. קדימה. משהו לא בסדר. מה קרה? שריפה. כן. שרפנו אישה עם כל הספרים שלה. היו שם איזה 1,000, אולי יותר, עותקים של דנטה, של סוויפט, של קפקא, כן, של שלי. סבא אומר שהיו רשימות אינסופיות של שמות. כנראה שיש משהו בספרים, דברים שאנחנו לא יכולים אפילו להעלות על הדעת. משהו שגורם לאישה להישאר בתוך בית עולה באש. חייב להיות. היא לא הייתה נשארת שם סתם, היא נראתה לי כל כך... שפויה? את לא מבינה איזה כמויות של דלק שפכתי ב10 השנים האחרונות. ומאחורי כל ספר כזה עומד מישהו, או מישהי, בן אדם, ואולי לקח לו או לה חיים שלמים לכתוב את כל המחשבות, להתבונן בעולם ממש כמונו. ואז אני בא, בתוך 2 דקות, זה נגמר. משהו קורה לי. אני לא מצליח להבין. זה הפנים שלהם, הם לא יוצאות לי מהראש. גם הפנים של המפקד. הוא פחד ממנה, ואני לא מבין למה שהוא פחד ממישהי כמוה. הבלתי אפשרי הוא אפשרי. מה? זה התחיל. מה? סבא שלי קורא לזה להפסיק לרצות לדעת איך הדברים קורים ולהתחיל לרצות לדעת למה. קלריס! טוב, אל תלכי. אתה כבאי, תן לי פקודה. זה פקודה. כן המפקד. אם משהו יקרה לי, תחפש אותי. איך? לך בעקבות שביל האבנים הצהובות. אתה יודע? לפעמים ממש מאוחר בלילה אני ממש מצליחה לדמיין את זה. לדמיין את מה? שאתה מאושר. קלריס! אני באמת צריכה ללכת. להתראות. קלריס! הותר בית נוסף, שימש כתא טרור, עלה באש, אזעקות נשמעו,
מספר הספרים היה קרוב 1,000. השעה 9:00. קדימה מונטג, לעבודה. קום מונטג. מונטג, השעה כבר 9, שלא תאחר, קדימה, לעבודה. לא, מה זאת אומרת לא? לא, אני חולה. 10 שנים אנחנו ביחד ואפילו פעם אחת לא היית חולה. 10 שנים אנחנו ביחד ואפילו פעם אחת לא הייתי בריא. תתקשרי אליהם, מילי. תגידי להם שאני חולה. תגידי להם שמצאת אותי מת. מה? אם תתקשרי עכשיו, בצהריים כבר תהיה הלוויה, בערב כבר יגיעו לנחם. אם תמשיך לדבר ככה, תוך דקה הם יבואו. הם! מי זה הם? תפסיק עם זה! אם הם באו לבית של השכנים ממול, הם יכולים לבוא גם לבית שלנו. בית ממול? הם באו אתמול, שרפו את הבית. למה לא סיפרת לי? כל האורות היו דולקים כל הזמן. זה הלחיץ אותי. הם שרפו הסבא וקלריס. זה היה כל כך מוזר. פתאום האורות קבעו אחד אחרי שנה שלמה של אור. מונטג, לא! תחנת האש מונפליה בבקשה. תחנת האש מונפליה! כאן גיא מונטג, מדווח שאני חולה. כן, זה כבר מופיע בנתונים שלנו! איך זה יכול להיות? תנתק! המפקד ביטי כבר בדרכו אליך! אני מילדרד. המפקד! נו, מונטג. ידעתי שאחרי לילה כזה לא תצא מהמיטה. תסמוך על המפקד שלך, הוא מכיר את האנשים שלו יותר טוב ממה שהם מכירים את עצמם. הבאתי לך מתנה. כמה נחמד מצידך. את לא מבינה עד כמה זה נחמד מצידי. תפתח אותה. נו, מה יש שם? מרקם, ריח, צבע, צורה, משקל, אורך, רוחב. כל הקריטריונים של איזה אחד בשם גיא מונטג. אולי נשים את זה בתוך הלוע של הכלב. זאת תהיה חתיכת הופעת בכורה. בית יפה יפה. אישה יפה יפה. תעשה לי סיור בבית. יש כאן ספר שהוחבא. טוב? אז לא נצטרך באמת לחפש אותו, נכון? נו, מונטג. חולה, אה? חולה מאוד או חולה למדי? זה אני. לא, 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 זה בסדר, זה קורה לכל כבאי. במוקדם או במאוחר. גם אני הייתי חולה פעם. חולה מאוד, חולה מת. חולה בנפש. לאן אתה לוקח אותו? אל תדאגי, גברת מונטג. אין לך שום סיבה לדאגה. תכיר את המשפחה שלי, מונטג. שלי. כן. שלי. אבל... אתה! כן. אני. אני המפקד. מפקד תחנת האש. מפחיד, נכון? בחיים לא ראית כל כך הרבה ספרים. לא ככה. זה אוסף יותר מרשים מהאוסף של גברת טלי סצון. נכון או לא? עוד מישהו יודע על זה? רק אתה. אני? למה? למה אני? כי אתה מזכיר לי את האינטלקטואל הצעיר והמטומטם שאני הייתי פעם. קדימה, מונטג. תעיף מבט. קח אותם ביד. הם לא נושכים.
כמה זמן יש לך אותם? 30 שנה. חלק נשארו מהתקופה שלי כמטומטם, והשאר הגיעו לכאן אחרי שהחכמתי. הבאתי אותם הביתה זוגות, כמו בעלי חיים לספריית תיבת נוח. זה לא חוקי. רק אם אתה קורא אותם, מונטג. אתה לא רואה את היופי? מעולם לא קראתי אותם. אתה מבין? בסופו של דבר אני בכלל לא פושע. אם אי פעם תתפוס אותי קורא ספר, אתה מוזמן מיד להסגיר אותי. הספרים האלה גוססים. הבאתי אותם לכאן כדי שימותו. אבל פעם מה? פעם בטח אהבת אותם. אחת אפס. האיש שאהב ספרים. לא, הילד שהיה מטורף על ספרים. ספרים היו הסנדוויץ' שלי לארוחת 10, צהריים, ערב, חצות. אני קראתי את הדפים, אכלתי אותם במלח, הטבעתי אותם ברוטב, לעסתי את הכריכה, דפדפתי עם הלשון, ספרים בכמויות, לפי משקל, מיליארדים. פילוסופיה, תולדות האומנות, פוליטיקה, מדעי החברה, השירה, מאמרים, מחזות, מה שלא תרצה, אני הכל טרפתי, ואז הגיעו החיים האמיתיים. החיים? אותו סיפור. אהבה שלא הצליחה, עבודה שלא התאימה, חלום שהתקלקל, מוות שהגיע בפתאומיות לחברים שלא הגיע להם, כסיסה ארוכה של אמא שלי, התאבדות קצרה של אבא. ופתחתי את העמודים בספרי הספרייה המרשימה שלי, ומה מצאתי שמה? מה? כל עמוד ריק, מונטג, ריק לגמרי. היו שם מילים, מלא מילים, אבל הם חלפו על פני עיניי כמו שמן רותח, לא אומרות כלום. לא מציעות עזרה, לא נחמה, לא שלווה, לא מיטה, לא מקלט, לא אהבת אמת, לא אור. זה היה פשוט בלתי אפשרי. בגלל זה אני הראשון להיכנס לספרייה, הראשון לעלות במדרגות, הראשון בלב הכבשן הבוער של אנשי ארצות הצייתנים. תנו לי את הדלק ותעבירו לי את המבער. מתנה קטנה בשבילך, מונטג. מהשרוף והשחוק לנושא לפיד האמת הצעיר. וראיתי את המעשים שנעשו תחת השמש, והנה הכל הבל, ורעות רוח. כל שהיה הוא שיהיה, כל שנעשה הוא שיעשה, ואין כל חדש תחת השמש. קהלת. תתחיל ספרייה משלך. מספרים שלעולם לא תקרא. רק אל תקרא. אחרת באמת תהיה חולה. האודיסאה מאת הומרוס. גבר דרכים לא רבות, עליו ספרי לי המוזה. הרבה מאוד נדד אחר שהחריב את מצודת טרויה הקדושה. ראה הרי בני אדם רבים והכיר מחשבותם. רבו מכאוביו שסבל בליבו עלי ים, עת ביקש לערוב לנפשו,
וליום שיבתם של רעיו. זה גיא מונטג. בבקשה, לך מכאן! אני כבאי, אסור לך לסלק אותי. אני רוצה לדבר על הנכדה שלך, מר פאבר? הוליכו אותך שולל! שמי האמיתי אינו פאבר! קראו לי סמית, ואז פולי, סמואלס! קראו לך פרופסור! קראו לי הקוסם מהארץ! עוץ! מתחזה אוויל ומוג לב. כזה אני. כל הראש שלי זבל. סבא של קלריס הוא פחדן וחולה נפש. סלח לי, אני רק רואה כבאי, הוא כבר מת מפחד. מה אתה רוצה? היא בחיים? כן. לא. אולי. גם אם היא מתה, אף אחד לא יודיע לי. מתה? או נעלמה, כפי שהיא הייתה אומרת. אני רק רוצה שתעביר לה מסר ממני. מה? שזה לא הייתי אני. לא אני זה שהסגיר אתכם. היזהר פאבר זכור, ברביעי שורפים ברונטה, בחמישי שורפים פוקנר, ובשישי פאבר! אתה לא תישרף, אני צריך את עזרתך. אני יודע שיש מחתרת. אני יודע שיש עוד אנשים כמוך, וכמו קלריס. אתם בסכנה. יש טכנולוגיה חדשה, הם קוראים לזה הכלב. אלפי ספרים ואנשים עומדים להיעלם, לעד. ואם אתה תעזור לי, אז נוכל לעשות עם זה משהו. אני זקן מדי, אתה צעיר מדי, טיפש כמו חיה באחו. אני עייף! מר מונטג, אתה רואה לפניך פחדן. אני ראיתי לאן הרוח נושבת לפני שנים רבות. ראיתי ושתקתי. כשהקימו סוף סוף מערך לשריפת ספרים, צעקתי בשקט, רטנתי קצת, אבל זה כבר היה מאוחר מדי. כבר לא נותר איש לצעוק ולרטון ביחד איתי. אני רוצה שתלמד אותי על הספרים. אתה לא צריך את הספרים! אתה צריך את מה שפעם היה בהם. הם היו רק כלי קיבול. מקום בו הפקדנו את מה שפחדנו לשכוח. אין בהם שום קסם שאפשר ללמד. הקסם הוא באופן בו הם תפרו עבורנו את היקום תלאים תלאים. מה זה ספר? ספר זה בסך הכל בן אדם שרצה לספר סיפור, והיה לו מספיק אכפת כדי לכתוב אותו. אתה כמובן לא מסוגל להבין את זה. אבל אני רוצה להבין. לך הביתה, אמר מונטג. למה לך להמשיך להתרוצץ בכלוב ולהתעקש שאתה לא אוגר?
היי! התנ"ך. אני לא ראיתי אחד כבר 20 שנה. הוא שלך. רק אם תלמד אותי מה אני קורא. לא. לא, לא, לא. מה מונטג, מה אתה עושה? מה? תפסיק, מה זה העותק האחרון? בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים, יהי אור. ויהי אור. תראה את הנייר, המילים. תראה את הכריכה, הדיו עצמו. הדיו עצמו. שמת לב פעם איזה ריח טוב? תלמד אותי. לספרים יש ריח של אבק מאלכסנדריה. זמן, לילה, ארץ. נו, אני אהיה המורה שלך. אתה מוכן, מונטג? לעולם אל תבוא לפה יותר, אל תפגוש אותי ואל תתקשר אליי. מה? כבר אמרתי לך, אין בעולם פחדן גדול ממני. מעכשיו אהיה המורה שלך מכאן. תרמיל קטן של עושר אינסופי. המצאה שלי. בסיבוב הזה לפחות. פעם העולם היה מלא בכאלה עד שהממשלה הוציאה אותה מחוץ לחוק. הם לא רצו שאנשים יהיו בקשר בסתר. אבל עכשיו הבלתי אפשרי הוא אפשרי. קלריס הייתה יוצאת לטייל בחוץ, והסבא המשוגע שלה היה נשאר בבית ומדקלם לה מלוויל, שייקספיר, אפלטון. באשר תלך, אלך איתך. ההמצאה החדשה ללוחמה בטרור תצא היום לדרך. הפיתוח החדשני של מערך שריפת הספרים, צייד חשמלי, ממוחשב, קטלני, המכונה הכלב. השעה 9:00
גבירותיי ורבותיי, הערב תוכנית מיוחדת וחד פעמית, מופע איחוד המרגש בכיכובה של מילדרד פם. קבלו אותה, כוכבת המופע המרגש של הערב. מילדרד. שקט מונטג, אל תהרוס. מילדרד, את בוודאי שואלת את עצמך למה את כאן. את יודעת למה, בגללו הוא מקור כל הבעיות שלך. ספרי לנו עליו, ספרי לנו מה הוא עשה לך. מילדרד. אני לא יודעת מאיפה להתחיל. קודם כל הוא לא מבין אותי. אני מנסה, אני באמת מנסה, אבל אני לא מבינה אותו. אני לפעמים כל כך כועסת עליו שאני רוצה לראות אותו נשרף. אותו ואת כל הספרים שלו, זה הכל בגלל הספרים. הספרים האלה הם עשו לו משהו. אני חושבת שהוא... כן, דברי, זה בסדר מילדרד. אני חושבת שהוא קורא את הספרים שהוא שורף. מי? מונטג לא! אני לא סיימתי, מונטג! מונטג תיזהר! מילדרד, את לא מבינה. מה אתה עושה מונטג? מה זה חשוב עכשיו? תשתוק! מילדרד, תקשיבי לי. אתה לא רואה, מונטג? זה הכל בגלל הספרים. הספרים לקחו אותך ממני. זה לא אמיתי. מה שבספרים לא אמיתי. וזה כן אמיתי? כן. פה אנשים צוחקים ומדברים איתי והם יודעים איך קוראים לי. מילי! האנשים האלה בקירות באמת יודעים איך קוראים לך? האנשים בקירות באמת אוהבים אותך? האנשים בקירות שוכבים לצידך כל הלילה מוטרפים מדאגה כשהוא פלט את כל הכדורים שלך, זה באמת מה שאת חושבת? אני לא מבינה מה אתה רוצה ממני. אני לא מבינה מי אתה. מונטג, זה מספיק! מילדרד, מילי, את זוכרת איך הכרנו? ניסיתי להיזכר. אני לא. את לא זוכרת? בנשף. איזה נשף? על מה אתה מדבר? ידעתי. רק לא ספר, מונטג. זה לא סתם ספר, זה מחזה, זה שירה. קוראים לזה רומאו ויוליה. אם אתה הולך על זה אני עוזב הכל, אני חותך. אין עזרה, אין חינוך. לא לשכוח שאני כבאי. כולם יודעים. איזה אור בוהק שם בחלון. זה המזרח, ויוליה היא השמש. עלי כבר שמש, לבנה סלקי, היא כבר חולה, היא חיוורת מקנאה כי את יפה ממנה, יפתי. לחייה היא משעינה על יד יפה, ארור שלא עשה אותי כפפה. רומאו, רומאו, למה אתה רומאו? סרב לשם ותתכחש לאב. אם לא, רק תשבע לי שתאהב, כי רק השם הוא האויב שלי. אתה לא מונטגיו. מה יש בשם, נניח, שושנה, בשם אחר, ריחה פחות מתוק? זרוק את השם רומאו, תפוס אותי. אתפוס, ובמילה, רק תקראי לי אהובי, ומהיום זה שמי. רומאו, אם אתה אוהב אותי, תגיד לי בכנות. נשבע לך בלבנה ששם מעל. קוראים לי שם. שלום רומאו, ואלף לילה טוב. פרידה היא צער כה מתוק, שעד מחר אומר שלום ולא אשתוק. מילי,
למה לא עשינו ילדים? לא יודעת. אתה יודע? לא יודע. נראה לי שאף פעם לא הצלחתי לדמיין את זה. לדמיין את מה? אותנו. אותך, אותי, יחד. מאושרים, זה היה נראה לי בלתי אפשרי. אני מצטער. גם אני. זה מספיק. מונטגיו. הגיע הזמן. איי! תראו את הבן זונה הזה, תראו איך הוא רץ! עם 8 רגליים גם אתה היית רץ ככה. איפה הטרף? שם, בין הצללים. מתחבא בין הבניינים, רואה? לשווא. זה חתיכת כלבלב, תראו איך הוא רץ! עכשיו תראה איך הוא מתביית. אני מוריד בפניך את הכובע, המפקד. הוא עלה לריח. אני מתפלא עליך, בלק. חשבתי שהכלב שלנו לא בא לך בטוב. פתאום התאהבת בו. תראה, האפס יודע שסוגרים עליו. הוא סוגר עליו! רוץ בן כלב המטומטם, רוץ! תפוס אותו! גאו! המפקד, היצור הזה פשוט גאון. איפה מונטג? איך הוא מפסיד את סיבוב הניצחון שלו? סרטון ההטמעה של הכלב ממחיש היטב, עידן חדש בהגנה על האזרח. הערב ב-6 חשיפה בלעדית במהדורה. נצפה בשידור חי בקורבן הראשון של... הכלב. קלפים? קלפים? מונטג! 3 ידיים. פרופסור פאבר! איפה אתה? בתחנה. אלוהים אדירים, איך הלחצת אותי, הלב שלי. שמעת את זה? מונטג? שום דבר. מה, אתה מדבר עם עצמך, מונטג? מה, שוב אתה והקולות שלך? יש לך משימה, אל תסטה מן הדרך. חכה שתהיה לבד כדי שתוכל לגשת לכלב. בינתיים יירגע, שחק קלפים. חכה לשעת הכושר. הסבלנות מרה היא, אך פירותיה מתוקים. יש? יש. יופי. עכשיו לך תשב כבר. תכניס אותי. מה עובר עליך, מונטג? מה, נתפס לך הצוואר? מה, שכחת איך משחקים המונטג? נמאס לך להפסיד! זאת לא השאלה! להיות או לא להיות? זאת השאלה. להיות או לא להיות? להיות או לא להיות? זאת השאלה? נכון, מונטג? תיזהר. האם זאת אצילות נפש גדולה יותר לספוג את החיצים והקליעים של המזל המתפרע, או עם חמוש לצאת מול ים צרות, לתקוף אותן וככה לחסל אותן? מה דעתך, מונטג? המלט! לא, אלוהים. לא התכוונתי שתאמר את זה. שח? מה? חשבתי שמשחקים קלפים. סוף סוף אתה משחק. מה החוקים של המשחק שמשחקים המפקד? אין ברירה, תעשה כאילו הכל בדיחה. נו!
נו, כבר ילד מרביצים לך, לא תחזיר. למות, לישון. למות, לישון. כן, זה הכל. כן, זה הכל. ולהגיד שבשינה אנחנו מחסלים את מחרובי הלב בלב המקום שהבשר והדם יורש. צריך להתפלל באדיקות לסוף שלם כזה. למות, לישון. אולי לחלום. זה העוקץ. יפה יפה. כל העולם במה. כל הגברים והאנשים הם רק שחקנים. יש להם יציאות ויש כניסות. כתוב בעיניכם. וכל איש בימיו הוא משחק שלל תפקידים שונים. מטרת המשחק. המלט! להניף ראי אל מול הטבע. להראות לטוב את הקלסתר שלו. ויש את הפרצוף שלו, בכל הדור, את החותם והצורה שלו. עדיין יש לך את זה, פאבר? החיים הם רק מנצל חולף. שחקן עלוב שמקפץ ומתחרץ על הבמה שעה ולא נשמע. מקבט! הם מעשייה מפה שמפגר! כולם לא ממש, בשר במשמעות לא כלום. לא פעם בתכנים הם נביאים. אל תפחד מן הגדולה. יש שנולדים גדולים, יש שמשיגים גדולה, ויש שהגדולה נופלת עליהם. הגברת מתלהמת קצת יותר מדי. שכבו, פשוטים, מאושרים, בנוח. לראש עליו יש כתר, אין מנוח. סוס! הממלכה שלי תמורת סוס! פרידה יצר קומתו. שעד מחר אמר שלום ולא אשתוק. נו כבר ילד! ליהודי אין עיניים! ליהודי אין ידיים! ליהודי אין גוף. חושים, רגשות, יצרים! אם אתם דוקרים אותנו, אנחנו לא מדממים! אם אתם מרעילים אותנו, אנחנו לא מתים! אם אתם מדגדגים אותנו, אנחנו לא צוחקים! ואם אתם עושים לנו עוול, שלא ננקום! יפה יפה. אזעקה! סוף! אלפי ספרים! איום על ביטחון המדינה! רמה אדומה! הנה הטרף של הכלב. הכתובת וולדון 46! וולדון 46? זה בטח טעות, זה לא הכתובת כן, זה הכתובת שלי. הטרוריסט גיא מונטג! אני לא מאמין. המפקד! תענו לקריאה. אבל המפקד! תענו כבר לקריאה! אתם תטפלו בספרים, הכלב יטפל בו! טוסו! מילדרד הסגירה אותי? לא. אתה הסגרת את עצמך. האשמה, ברוטוס יקר, היא לא בכוכבים שלנו, אלא בנו. פחדן, מת 1000 פעם עד מותו. גיבור תואם רק פעם אחת מוות. שח, מת, פרופסור פאבר. עכשיו אנחנו יודעים איפה אתה מסתתר. לא, אנחנו באים אליך. אנחנו באים עכשיו. אנחנו כבר בדלת. סוס! אנחנו עולים למעלה. לא, הוא משקר לך. אנחנו באים! לא! אנחנו פה. כך. כי עפר אתה, ואל עפר תשוב. וגם אתה, ברוטוס. אז פול, קיסר, תאמין לי, עדיף לו ככה מאשר למות ממלטעותיו של הכלב. אל תעשה את זה. למה לא? כי אני עייף! עייף להחריד! וזה בדיוק מה שאני רוצה! אז אל תעשה לי טובה, חתיכת בן זונה מטומטם. מונטג, אתה מזכיר לי איזה טיפש אני הייתי בדיוק כמוך. אני פשוט רוצה שתישאר כאן הרבה זמן אחריי, אז אל תיתן להם סיבה לרדוף אחריך. מונטג, פסי הרכבת הישנה, 10 קילומטרים מחוץ לעיר, קדימה. רוץ.
מרקם, ריח, צבע, צורה, משקל, אורך, רוחב. נתוני זהות התקבלו. אני לא מבין, זה לא הנתוני זהות שלי. הסחת דעת קטנה לכלבלב שלנו להרוויח לך עוד קצת זמן כדי שתתחיל לרוץ מונטג, הם עוד רגע יעלו עליך. אלה הנתוני זהות שלך. זכור אותי המלט בני. אדיה. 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 רוץ גבוה בעת שונא! לשבת על דרבישר, וכך גרמו לאיחודם. דרסי הוא כמו אליזבת. אהבת אמת, הכרה טובה עמוקה כלפי אני... מר מונטג, ברוך הבא, חיכינו לך. כן, אנחנו יודעים מי אתה. אתה איש השעה. היית צריך לראות איך תפסו אותך. איך תפסו אותי? אתה חמקת להם מבין האצבעות, וזה הוציא את המדינה רע. אז הם מצאו שעיר לעזאזל ובאימו תמונת ניצחון. שידרו את זה בכל הערוצים במהדורה המרכזית. הכלב ננעל על הריח. שגר. גיא מונטג מת והרחובות שוב בטוחים. זה היה מרדף מרשים מאוד. בימוי מבריק. ברכותיי, מר מונטג. מהיום, באופן רשמי, אתה מת. לפחות ככה הממשלה חושבת. עכשיו אתה יכול להשיל את האור. אני רציתי. בסדר. אוי, סליחה. לא הצגתי את עצמי. אני שר הטבעות, מאת J.R.R. טולקין. ברוך הבא לפלך. אתה שר הטבעות? כל שלושת הכרכים. אפשר ללחוץ את היד? תודה. אפשר ללחוץ את היד לספר? הכל אפשרי. תכיר את אוליבר. אוליבר טוויסט, מצ'ארלס דיקנס, נעים מאוד. את אוליבר טוויסט? כן. זה הטוויסט. איפה סיפורה של שפחה? בטח בשיחים איפשהו עם התפסן בשדה השיפון. אני גצבי הגדול. לה יש את המסיבות הכי טובות.
וזה אנה קרנינה מאת טולסטוי. אתה רוצה שאני אדקלם את עצמי? די, זה לא יפה. כל המשפחות המאושרות דומות זו לזו. כל משפחה אומללה בדרכה שלה. נשמע כיף. ואתה? אני גאווה. בדעה קדומה. מאת ג'יין אוסטן. זה שני כרכים. נעים להכיר. אני דון קיחוטה של מיגל דה סרוונטס. אביר הנודד בלא אהבה הוא כעץ ללא עלים, כגוף ללא נשמה. טרנקילו הומברה. כפי שאתה רואה, אי אפשר לשפוט ספר לפי הכריכה. אנחנו כאן 50 אנשים בערך, אבל יש עוד הרבה יותר. בתחנות רכבת עזובות, משוטטים בצידי הדרכים, נוודים כלפי חוץ, אבל כלפי פנים, ספריות שלמות. אף אחד לא תכנן את זה. זה פשוט קרה. איזה מישהו אחד פעם קרא ספר והתאהב בו, ובמקום לאבד אותו, הוא שינן אותו. ואז מצאנו אחד את השני. אנחנו מיעוט של דחויים שזועקים אל השממה, אבל זה לא יהיה כך לנצח. יום אחד נענה לקריאה ונדקלם בזה אחר זה את כל מה שלמדנו והספרים יצאו שוב לאור. אמן. אז אתה מנהל פה את העניינים. לא, זה לא אני. זה הרוזן. יש לך ספר? יש לי ספר. תכף תראה. נו, קום. אוי, אבוי. אני מפריעה? את לא סתם מפריעה. מטלטלת את כל קיומי. ברוך הבא. תרשה לי להציג את הרוזן ממונטה קריסטו, המנהיגה שלנו. ואתה? אני אודיסאה. זה טוב. מאת הומרוס. זה לא רוסי. תוכיח? תנסה. גבר דרכים לא רבות, עליו ספרי לי המוזה. הרבה מאוד נדד אחר שהחריב את מצודת טרויה הקדושה, ראה ערי בני אדם רבים והכיר מחשבותם. רבו מחוביו שסבל בליבו עלי ים, עת ביקש לערוב לנפשו וליום שיבתם של רעיו. וואו, פנטסטיקו! אמרתי לכם שזה יפה. היי, סליחה. את הספרים אנחנו מחביאים בתודעה, במקום שאי אפשר למצוא או לראות אותם. ואז שורפים את הנייר. זה רק נייר. מה זה? האור עולה. בוקר חדש? בוקר חדש. אמרתי לך, הבלתי אפשרי הוא אפשרי. איך זה ממשיך? אודיסאה? אודיסאה. ואולם את רעיו לא הושיע, חרף תשוקתו. הן בשל חטאתם הם עבדו, שותים. הם סעדו ליבם בבקרו של הליוס היפריון, והוא נטל מהם את יום השיבה. או האלה בת זהוס, פתחי כתוב בעינייך, ודבר מה מאלה העלינה אף באוזנינו. הנה יתרם, כל אשר נמלטו מעבדון עוקב, כבר היו בבתיהם, כי נמלטו ממלחמה ומים. אך רק אותו, ההורג אל יום שיבתו, ואל אשתו, עצרה הנימפה הנאצלת. ככה זה נגמר?